רעידת האדמה הבאה בישראל עלולה להתרחש בעוד 50 שנה, בעוד כמה ימים, או בעוד כמה שניות. כשזה קורה, דרך הפעולה פשוטה. במידת האפשר, יש לצאת במהירות לשטח פתוח. יש להתרחק ממבנים, מכבלי חשמל ומכל גורם אחר העלול לסכן אתכם. זכרו, שטח פתוח, הכי בטוח. אם לא מתאפשרת יציאה לשטח פתוח, יש להיכנס למרחב מוגן. הקפידו להשאיר דלתות פתוחות כדי להקל על כניסת כוחות החילוץ. אם אין מרחב מוגן, יש לצאת לחדר מדרגות, ואם ניתן, המשיכו אל היציאה מהבניין. הניסיון בעולם מראה שלאחר רעידת אדמה הרסנית יעברו 24 שעות או יותר עד שכוחות הצלה מאורגנים יצליחו להגיע ולחלץ את הלכודים. עד אז, זו האחריות של כולנו. כדי לייעל את פעולות החילוץ, יש להתארגן בצוותי עבודה, לחלק את אזור החילוץ לגזרות ולפעול בהן. הדממת האתר היא אמצעי נוסף שיסייע לשמוע את קולות הלכודים. כל צוות יכלול שלושה בעלי תפקידים לפחות. מנהיג צוות, אחראי המוביל את פעולות החילוץ וההצלה, מהנדס או כל אדם בעל רקע מתאים ורופא או אדם המוכשר בהגשת עזרה ראשונה. קיימות מספר שיטות לחילוץ. אחת מהן היא על ידי תמיכת העצם החוסם לצורך הרמתו. על ידי זיהוי מרכז הכובד וציר הסיבוב, ניתן להרים את העצם החוסם ולחלץ את הלחוד. שיטות נוספות לחילוץ הן הגבהה וחיתוך. באמצעות חיתוך הברזל ניתן לנתק את העצם החוסם מעצם כבד המונע את הרמתו. באמצעות מגבי הרכב, ג'ק או כל אמצעי הרמה אחר כמו מוט הרמה, ניתן להגביה את העצם החוסם ולחלץ את הלחות. לעתים, החילוץ מצריך שימוש בשיטות שונות בשלבים השונים. בין השיטות הללו נשתמש גם בשבירה או במשיכה של העצם. על ידי קשירת העצם החוסם ומשיכתו כלפי מעלה, ניתן לחלץ את הלחות. אם נלכדתם תחת ההריסות, אל תתייאשו. קיים סיכוי גבוה לחילוצכם. שימרו על קור רוח ומצאו דרכים להעביר את הזמן עד החילוץ. אל תטישו את עצמכם בצעקות. שימרו כוחות אלה לזמן המתאים. אם ניתן, הגישו עזרה ראשונה לעצמכם. טפלו ככל הניתן בפציעות הגורמות לאובדן דם או מסכנות אתכם בדרך אחרת. כדי להקל על חילוצכם, עשו כל שניתן על מנת לסמן למחלצים את מיקומכם. אם יש בידיכם טלפון סלולרי, השתמשו בו. כאשר נשמעים קולות המחלצים, יש לצעוק ולהקיש בחפץ קשיח על קירות וצינורות. כך תסייעו למחלצים לאתר את מיקומכם. רעידת אדמה יכולה להתרחש מחר, בעוד שנה, או בעוד כמה שניות. בואו נצא ממנה בשלום.